פרשת חיי שרה נפתחת בתיאור מותה של שרה ובעקבותו באבל של אברהם. ותמות שרה בקריית ארבע חברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. לאחר הבכי והמספד של אברהם, הוא הולך לחפש חלקת קבר לקבור בה את שרה. כתוב, ויקום אברהם מעל פני מתו. לאורך המשא ומתן של אברהם עם בני חת ועם עפרון על קניית מערת המכפלה, שרה לא מוזכרת בשמה, אלא בתור המת של אברהם. 7 פעמים מוזכר אותו מת של אברהם. כאילו מדובר על סתם מת כלשהו, כאילו לא ידוע מי זה, לא ידוע איך הוא קשור לאברהם. אברהם שבוכה על שרה בפסוק הראשון, הוא בעל שבוכה על אשתו שנפטרה. אברהם שקונה את מערת המכפלה במעמד ציבורי מול כל בני חת ועם הארץ, הוא אברהם בתפקיד, מתואר בפיהם כאדון ונשיא אלוהים. הוא סוגר עסקה בעלת חשיבות לדורות. המעבר הבולט הזה שבין שרה לבין מתו של אברהם, הוא ממחיש את המתח בחיים של אברהם, ובעצם בחיים של כל גיבורי התנ"ך, ואולי גם בחיים שלנו, שבין החיים וההתמודדויות האישיים, לבין התפקיד הציבורי והשליחות האלוהית. בחיים של אברהם קיים מתח מתמיד בין היותו המאמין הראשון, אבי האומה, אב המון גויים, לבין היותו אדם, בעל, אב, אדם פרטי שמתמודד עם אתגרי החיים, לא רק עם ניסיונות וציוויים אלוהיים, אלא גם מתמודד עם קשיים שמורכבים ממערכות יחסים, בפרשה שלנו מאובדן. הפרשות הקודמות שבהן תוארו חייו של אברהם, הורכבו מאירועים משמעותיים גם במישור הציבורי, כמו למשל הפיכת סדום ועמורה, וגם במישור הפרטי, כמו למשל גירוש אגר וישמעאל. כמובן שאי אפשר באמת להפריד בין הדברים. האישי והכללי חופפים תמיד. אבל אולי בכל זאת אפשר להצביע על איזשהו מתח שקיים בין החלקים הבלתי נפרדים האלו. עקדת יצחק, שמסופרת ממש לפני הפרשה שלנו, היא אולי האירוע שממחיש את המתח הזה בצורה הקיצונית ביותר. אברהם נדרש להקריב את הדבר היקר לו ביותר לשם השליחות והתפקיד. הסיפור של העקדה הוא הסיפור המכונן בתנ"ך, ואנחנו מניחים שהוא היה גם אירוע קשה וטראומטי. הפרשה בתורה לא מתארת את תחושותיהם של אברהם ויצחק, ופרשנויות ומדרשים רבים עד היום ממשיכים לנסות למלא את החלל הזה, ולהרכיב תמונה יותר אנושית מעבר למיתוס של העקדה. סביב סיפור העקדה, שרה לא נוכחת. אנחנו לא שומעים את התגובה שלה, לא יודעים אם היא ידעה בכלל, אם היא שיתפה פעולה, אם היא הסכימה. המדרש בילקוט שמעוני מנסה למלא את החסר. כששב אברהם מהר המוריה בשלום, חרה אפו של סמאל שראה שלא עלתה בידו תאוות ליבו, לבטל קורבנו של אברהם. מה עשה? הלך ואמר לשרה, לא שמעת מה נעשה בעולם? אמרה לו, לא. אמר לה, לקח אברהם את יצחק בנך ושחטו, והקריבו על עולת מוקדה. התחילה בוכה ומייללת ופרחה נשמתה ומתה. מתוך המדרש הזה עולה דמותה של שרה כאם. שרה היא לא רק זו שמגיירת את הנשים לצד אברהם. היא גם אמו של יצחק שלא יכולה לסבול את הרעיון שאברהם הולך לשחוט את בנה. היא לא עומדת בזה והיא מתה. אברהם בפרשה שלנו קונה את מערת המכפלה על מנת לקבור אותה. ולאחר 7 פעמים בהם דובר על המת, ולאחר שסוגרים את העסקה, כתוב, ואחרי כן קבר אברהם את שרה אשתו. אחרי שאברהם מסיים את המשא ומתן, הוא מסיים לכאורה את תפקידו הציבורי. אנחנו שוב חוזרים לדבר על שרה, אשתו של אברהם. אנחנו חושבים על אברהם שהתאלמן, שקובר את שרה אשתו, ועבורה הוא קונה את המערה ולצידה הוא עתיד להיקבר. גם פה אי אפשר לנתק בין הסיפור הציבורי הלאומי לבין הסיפור האנושי והאישי. מערת המכפלה הופכת להיות אתר בעל חשיבות ומשמעות דתית ולאומית. אי אפשר לנתק את חברון מהקדושה של העיר ומהמשמעות שיש לה בתור המקום בו נקברו האבות והאימהות שלנו. מצד שני, גם אי אפשר לשכוח את הסיפור האנושי שקשור למקום הזה. זה שהתרחש בו לפני 1000 שנים וזה שמתרחש בו היום. זה ממש עוול לאברהם ולשרה
להתייחס לחברון בתור עיר האבות בלבד, וכך למחוק את האנשים שגרים בה היום. הפסוקים אותם אנחנו קוראים בפרשה יכולים להידרש בכיוונים שונים, והם משמשים היום לצערנו הרב כתירוץ להתעלם מההשלכות הקשות של הנוכחות היהודית בעיר על החיים של התושבים הפלסטינים שגרים בה. האנושיות הופכת לחסרת חשיבות לצד המשמעות הדתית והלאומית של המקום הזה. הלוואי שבהתייחסות שלנו לחברון ולחיים שלנו בכלל, נצליח למצוא איזון יותר מוצלח בין שני המרכיבים האלו מאשר זה שאנחנו רואים היום. שלא נתעלם מאף אחד מהם, אלא נהיה מודעים למציאות שמורכבת מהיסטוריה, ממורשת, מאמונה ומדת, וגם מחיים של אנשים ומבני אדם. שבת שלום.